נגיד שלום לחבר הקבינט, השר נפתלי בנט. שלום. אנחנו רואים בשעות האחרונות את צה"ל מגיב לאחר שנורו פיצצות מרגמה על עבודות צה"ל בסמוך לגדר, מוקדם יותר ניסיון לינץ' בשומרון. איך מתמודדים עם הטרור הזה שמכה בנו שוב ושוב? איפה התשובות שלכם? קודם כל, ממשיכים להיות חזקים, אנחנו לא מתרגשים מטרור ערבי, אנחנו רגילים לזה, וצריך פשוט להכות חזרה. אכן, באמת, בשעה האחרונה יש חילופי אש, צפינו את הדבר הזה כבר בעצם מאז שפוצצנו את המנהרה של הג'יהאד האיסלאמי. הנה זה קורה, אנחנו דואגים לשמור על תושבי עוטף עזה, ואנחנו גם דואגים להכות חזרה באויב. האם לדעתך אנחנו עומדים בפני הסלמה? אני מקווה שלא, אבל אנחנו תמיד ערוכים למצב שכן. אתמול ערכתי ביקור בעוטף עזה, ביקור ביטחוני, והתרשמתי שההכנות של צה"ל הן נכונות, ראויות, ואני אומר את זה בתור אחד שלא הייתי שבע רצון בעבר לפני צוק איתן ודחפתי לפעולת המנהרות. אני יכול להגיד היום שצה"ל ומערכת הביטחון פועלים בצורה בסך הכל נכונה ואחראית בעניין הזה. כן, אנחנו שמענו שנערכים לאותה נקמה של הג'יהאד האיסלאמי על פיצוץ המנהרה. יכול להיות שאנחנו עומדים בפני התרחיש הזה? זו הנקמה? מה יבוא בהמשך? יכול להיות. ידענו שהם מחפשים מעין נקמה. אני צריך להזכיר לכל הצופים שהם בעצם חפרו מנהרה לתוך שטחנו. כן, הפרו את הריבונות שלנו, חבורת מחבלים מתחת לאדמה של היישובים אצלנו, והשמדנו את המנהרה על החופרים, וטוב שעשינו את זה, וטוב שאותם מחבלים הושמדו, ואנחנו נמשיך לפעול בצורה כזאת. אין להם שום לגיטימציה לנקמה, ואנחנו נפעל חזרה בעצימות גדולה. אני גם רוצה לומר שאנחנו נחזיק את החמאס אחראים לעניין הזה. לא מעניין אותנו אם זה פלג כזה או ג'יהאד איסלאמי כזה. כרגע חמאס שולט ברצועה, ואם מהרצועה פוגעים באזרחי ישראל, אנחנו נעמיד אותם על מקומם. בוא נעבור לנושא הפוליטי הבוער, חוק ההמלצות. מציגים אותו כאילו הוא יוביל לקץ הדמוקרטיה. מה דעתך? לא, זה קשקוש. זה לא קץ הדמוקרטיה ולא בטיח. אני מסתכל פה, נמצאים בלוד עם חבורה נפלאה של צעירים. אני לא רואה שום קץ לשום דבר. האם זה החוק שהייתי קם ומחוקק מחר? לא, זה לא החוק הכי חשוב בעולם. יש את חוק הלאום, חקיקה אחרת הרבה יותר משמעותית למדינה, אבל זה בוודאי, אני גם יכול למצוא איזשהו היגיון בחוק הזה. בוא נעבור לנושא שבתחום משרדך. ביום ראשון נשבטו התיכונים בשל תקיפת מורה. זו הדרך להילחם בתופעה הזאת באמצעות שביתה? תראי, אני עדיין פועל כדי למנוע את השביתה הזאת. אנחנו לא צריכים להעניש את ילדי ישראל. אנחנו פועלים בצורה מאוד נמרצת כדי להגן על עובדי ההוראה ולתת להם גיבוי, ויש לנו גם שורה של תוכניות בעניין הזה, ולכן אין צורך בשביתה, ואנחנו ננהל מגעים בזמן הקרוב מול הארגונים כדי למנוע שביתה מיותרת. שר החינוך נפתלי בנט, תודה רבה לך. תודה רבה.